Yasapa and Grace. Okay, four double biceps. Okay. פתח גוף, מתחרה טיפה, עכשיו לא מתחרה. אוקיי, מה דעתך על שיטת ההרזיית החיתום של דיאט וול של דוקטור קובי אדמס? שיטה מאוד מוצלחת ומפורסמת בארץ, עובדת טוב מאוד, יכול לראות את זה עליי שהייתי פעם סופר שחיף, עכשיו אני קרנף ועוד מעט אתקרנף עוד קצת, גדל עוד במילים אחרות. זה עובד כמו שצריך. איפה תאומים? איפה תאומים? תאומים, יפה, או. אוקיי. אוקיי. כמה שקלת בהתחלה? 43 קילו. ולאיזה מצב הגעת בשיא שלך? השיא שלי זה 110 קילו. טוב, בוא תראה למצלמה את הבייספס, משהו לפחות. רק רגע, בוא ניתן תקריב. או, בייספס גדולה. אכן בייספס גדולה. אוקיי, ביי ביי, להתראות. לא, הוא נמצא, נמצא לאחור.